שלום לכולם, שמי תמר אנגלמן, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. נמצא איתי היום אסף מוזס, הוא מהנדס איתי בצוות, ככה שבמידה ויש לכם שאלות שתהיו מעוניינים, אתם יכולים לשלוח לנו בצ'אט, אסף יהיה זמין, ובסוף אני אעבור על כל הנושא, על כל השאלות, על מנת לענות לכם כמיטב יכולתי, באם צורך אפשר לקחת את זה אחר כך אופליין, אחד על אחד, בשביל לראות איך אפשר להתאים את הכלים הללו עבורכם. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שאנחנו מדברים על מערכות שפועלות לפי איבנטים, למה הכוונה בעצם? אנחנו רגילים לחיות במישור הזמן, שמישור הזמן זה אומר שהכל יהיה רציף. אז אם אתם מסתכלים על MATLAB או Simulink, אז בסימולינק יש לכם מלכתחילה, יש לכם פוטרן שעובד בין אם אתם ב-Variable Step, בין אם ב-Fixed Step, אתם עובדים עם קבועי זמן של הסולבר, של הפוטרן, בין דגימה לדגימה. בלעומת זאת במטלאב אתם תנהלו בדרך כלל איזה משתנה, T לצורך העניין, תיתנו לו עכשיו את ה-time domain ותרוצו עליו על מנת לבדוק את ההשפעות. כשמדברים על event driven system, בעצם מה שאנחנו הולכים לראות זה כלי sim event, אנחנו נצפה לראות פעולות שקורות בנקודה מסוימת, נקודת זמן מסוימת מסוימת. ולכן מה שאתם תראו, זה אחד היתרונות שאנחנו בעצם נציין גם בהמשך, שמבחינת זמן הריצה עכשיו אין התייחסות לכל השינויים שקורים בין לבין. אז אם אני לוקח לדוגמה את הגרף העליון ואתם מסתכלים נגיד על מיקום בין נקודות של, נקרא לזה, של מסעית, של הובלה, מה שאכפת לי במישור הזמן זה אך ורק נקודות דגימה. במקרה הזה המסעית הגיעה לנקודה א', בנקודה הזו המסעית הגיעה לנקודה ב', נקודה ג' וכן הלאה, לא מעניין אותי מה קורה in between, מה שנקרא. אז איך אנחנו נראה את זה בעצם עם השימוש בכלים של MathWorks? כרגע אני מתמקד יותר בסים איבנט ובסימולינק. כמובן אפשר לקחת את זה לכל אחד לתחום העולם שלו, בין אם אתם עושים, רוצים לבדוק עכשיו שידורי רדיו, לבדוק latency של מערכת, לבדוק אופטימיזציות כאלה ואחרות על supply chain. אנחנו בעצם נתמקד על כלים של sim event וsimulink, ואתם תרחיבו את זה אחר כך לעולם שלכם, איך שנדמה לכם, כמובן שאנחנו פה עם צריכים עזרה. אז המימוש של ה-Event Based Simulation זה בעזרת הכלי שנקרא Sim Event, יש לו פוטרן שכמו שאמרנו שהוא עובד לפי איבנטים. כחלק מהכלי יש לכם אפשרות למדל בעצם את ה-Entities, שזה אותם ישויות שאתם הולכים להריץ, יש לכם סרברים שזה פעולות שמתבצעות, ניהול תורים, כמובן יש לכם אפשרות להציג את זה מבחינה סטטיסטית, לראות איך הכלי הזה מתקדם, וזה מה שנמצא בסים אבנט. כשאנחנו מדברים על time based simulation, כשאנחנו מדברים על עולם הסימולינק, אנחנו בעצם נצפה לפתור פעולות משוואות מתמטיות. אם יש לכם ODE למיניהם, אם יש לכם אינטגרטורים, ושזה דורש בעצם פעילות זמן רציף, את זה אנחנו נממש בעזרת הכלי סימולינק עם פוטרן אחר רציף משלו. בדוגמה שלנו, שאנחנו נראה היום על agent based modeling, אנחנו נראה שילוב של הכלי sim event וסימולינק ביחד, כמובן שאין חובה שהם יהיו אחד עם השני. הסימולציה הזו היא בעצם תהיה סימולציה היברידית, שמצד אחד יהיה לה את הקלוק של ה... time domain של הסימולינק שהוא ירוץ באופן שוטף, ויהיה לו מדי פעם איבנטים או טריגרים, תסתכלו על זה באיזה צורה שנוח לכם, שבעצם יממש את אותן פעולות דיסקרטיות שקורות פעם ב. אז בואו נראה קצת איזה דוגמה ככה שימחיש לכם בעצם מה כל אחד מהכלים אמור לעשות. אנחנו נראה דוגמה ש...
באה להראות, כמו שראיתם בהתחלה, בשקף, איך מכוניות בעצם צריכות להשתלב בכביש. אז במודל הזה יש לנו שילוב של מערכות שהן event-based ומערכות שהן לפי ה-time-based. מה זה אומר? ה-event-based, אני בעצם ארצה לנהל את הרכבים. כמה רכבים יש לי בכביש, מאיזה נתיב מגיע כל רכב, איזה החלטות כל רכב בעצם ייקח, ואיזה סוגי רכבים. כל הדברים האלה הם דברים שהם איבנטים, אין לי צורך לעקוב ולנהל אותם בשוטף. לעומת זאת, ב-Time Based Simulation, עכשיו יש לי רכב שנוסע, הרכב צריך להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. יש לו פעולה פיזיקלית שהוא מבצע, כלומר אם הוא מאיץ או מאט. את הדברים האלה אני ארצה לראות כחלק מהסימולציה שלי, כחלק מהמודל, על מנת לפתור בצורה מיטבית את הבעיה שלי. אנחנו נראה איך אפשר לשלב את שניהם תחת מודל אחד, אז בואו נקפוץ קצת לסימולינק, שנראה איך זה בא לידי ביטוי. אז ככה, מה יש לנו פה? בצד שמאל, שזה בעצם המודל הראשי שלי, יש לי פה את ה-agents, שזה ההתנהגות של הרכבים, המימוש פה בעולם ה-time domain, כלומר לפי הזמן, לא לפי האיבנט, ומצד שני יש לנו פה את ה-world ואת ה-broker, שמופיע לכם כאן בצד ימין, כאשר העולם הוא ממש בעזרת ה-sim event, שנסביר עליו בהמשך, וה-broker זה בעצם השילוב בין שני העולמות, בין התנהגות הרכבים לעולם שבו הם נמצאים. אז בואו אני שנייה יריץ את זה וידבר במקביל. אז מה שבפועל אתם תראו ותצפו לראות, תחת עולם ה-agents, אני בעצם מצפה לראות משהו רציף. אני כבר אחסוך את זה ממכם, יש פה בפנים בעצם את המשוואות, את אותם אינטגרטורים על מנת שאני אוכל לחשב את המהירות, שאני אוכל לחשב את המהירות של הרכב ואת המיקום בהתאם לתנאים שהוא רואה וחווה בעולם שלו. מה הם אותם תנאים? אז אם אתם יכולים לראות פה את אותו סרטון שראינו ממקודם, אוקיי, של הרכבים, אתם יכולים גם לראות כל פעם שנדלקת פה בעצם נורה, זה בעצם פעולה איבנטית שקורית, ברגע שאחד מהשלושה פה בצד ימין נדלקים, זה אומר שרכב חדש נכנס פה למסך, לתמונה, בעצם נכנס לי לתוך העולם. אני ייצרתי את הישות שנקראת רכב, ייצרתי אותה בכל אחד מהנתיבים, לפי סוגים שונים, וברגע שישות תצא מהמסך, תצא מהעולם שלי, אני בעצם ארצה להוציא אותה פה החוצה, השאלה היא מאיזה נתיב היא יצאה, ופה אני בעצם עושה את החלוקה הזו. אז הרעיון פה בעצם בסימולציה היברידית זה לשלב בין פוטרן רציף, שפתחנו אינטגרטורים, שראינו את התאוצות ואת העתות של הרכבים, כמו שאתם יכולים לראות פה. אפשר לנהל את התורים, אוקיי? של המכוניות, כמה זמן כל מכונית בעצם ממתינה עד שהיא משתלבת. כרגע אל תתייחסו לעתות האלה, זה רק בשביל העניין של הוויזואליזציה, בפועל אפשר להריץ את זה ללא הסרטון, ללא הוויזואליזציה, וזה ירוץ הרבה הרבה יותר מהר בשביל ריצות כגון מונטה קרלו, בשביל להריץ כל מיני ניסיונות, הרעיון הוא שתדעו שיש את היכולת ושזה קיים, כן? אז זה המודל שאנחנו בעצם נבנה עליו, את הדוגמה, כדי להמחיש את היתרונות ואת השימוש בכלים הללו. אז אני אחזור למצגת. אוקיי. קצת על מה ראיתם. בגדול אני עבדתי על עולם הסימולינק ועולם הסים איבנט. אלה העולמות שאני הייתי בהם. כאשר עולם הסימולינק בפועל כל בלוק שלי הוא מייצג לי פעולה מתמטית, פונקציה. אם אתם לוקחים את זה לעולם המטלאב, וכל קו בין בלוק לבלוק מייצג לי את הסיגנל, את הערך שאנחנו משתמשים. בסים איבנט לעומת זאת, הבלוקים שלי מייצגים לי תהליך, בין אם ראיתם שהתהליך היה לייצר את הרכב בנתיב מסוים, להכניס את הרכבים לתוך הפרוסס, לתוך הסרבר, כחלק מהעולם של האג'נטים,
וכל קו בין שני בלוקים בעצם מייצג לי תהליך מנקודה א' לנקודה ב'. אז אם אני עכשיו מדבר על supply chain, אני רוצה, יש לי סמארטפון שמיוצר בסין, לייבא אותו לישראל, אז דבר ראשון צריך מהמפעל לייבא אותו, להביא אותו לנמל, אז יש לי את כל תהליך השילוח, שמבחינתי תהליך השילוח מבוצע בתור איזה סרבר, בתור איזה זמן, עם שונות כזו או אחרת, אני מגיע לנמל, אני רוצה עכשיו למחסן, אז אני יכול לעשות את זה בתור איזה באפר, איזה פיפו שמייצג לי את זה, ככה שהמעבר בין ייצוג לייצוג הוא קו, והוא לא מייצג בפועל שום דבר, אלא רק את הקשר ביניהם. אני לא אגע פה בסטייט פלו ובסימסקייפ, אבל הם יכולים להיכנס כחלק מהמודלים, להשתלב כחלק מהמודל הכללי שלכם במידת הצורך. אז אם אתם מדברים על production line או על network traffic, בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי בעולם הסים אבנט. אז דבר ראשון, כשאתם רוצים לייצר עכשיו הודעה, רוצים לתת לה עדיפות על פני הודעות אחרות, סליחה. את הדבר הזה אנחנו יכולים לייצר בתור ה-entity generator, כמו שראינו שזה היה את אותו רכב בדוגמה שלנו. אז בניתי הודעה, אני רציתי לייצר אותה בהסתברות כזו, ברנדומליות כזו או אחרת, ובעצם הכנסתי אותה עכשיו לתווך שלי, אם זה לאנטנה, אותו דבר מבחינת סמארטפון, רציתי לייצר סמארטפון, אז אני בעצם צריך להגדיר לי כל כמה זמן אני רוצה לייצר את האישות הזו, כלומר להתחיל את התהליך של אותו סמארטפון. את התהליך עצמו אני אצג בתור סרברים, שסרברים זה בפועל אפשר לעשות פעולות מתמטיות, אפשר בעצם, תחשבו על מכונה שצריכה לבצע תהליך, אפשר להגדיר לזמן כתלות במה שנכנס אליה, כתלות בכמה זמן היא עובדת, אפשר לייצג התיישנות וכדומה. אז אפשר כמובן כל אחד מהעולם שלו יוכל לייצג את זה, אז בין אם זה את התורים אפשר לייצג בתור באפר, אז את הסרבר אני אצג בתור פרוססור. כנ"ל בעולם הפרודקשן. כחלק מתהליך הדיבאגינג, מה שאתם היום עושים זה מוציאים, מייצרים לכם את הגרפים, פה הדברים האלה באים מובנים לנו, אתם רוצים לראות כמה latency יש לכם על המערכת, כמה זמן המערכת בעצם מסיימת, לראות אם יש לכם צווארי בקבוק מסוימים, אז הכלי סים אבנט מאפשר לכם לראות מתי כל אישות מגיעה, מתי היא יוצאת, כמה אישויות יש באותו תהליך בכל רגע נתון וכו'. כמובן שהמטרה, בסופו של דבר, המטרה האחרונה שלנו היא מעבר לסימולציה היפה ולהראות למנהלים, לקחת מזה איזה אינפוט מסוים, כלומר, לקבל את המערכת כמה שיותר אופטימלית שאפשר לייצר. אם אנחנו עכשיו נצליח לשלוח יותר הודעות, כלומר, בפחות זמן או בפחות רוחב פס או כל אחד ייקח את זה לעולם שלו, כמובן שהמערכת שלי תהיה יותר יעילה. כנ"ל אם אתם רוצים עכשיו לייצג, עזבו כרגע ייצור או שליחה, אתם רוצים לייצג עכשיו תקלות של מערכת, איך הם באים לידי ביטוי, אז גם זה יכול לבוא ולהיכנס פה כחלק מהמודל, כי עוד פעם כל נושא של תקלות MTBF לצורך העניין זה דברים שהם לפי איבנטים, כמובן אנחנו נראה איך אפשר לראות ריסורס וכדומה. בואו נראה קצת את זה במודל, נראה איך זה נראה כל מה שדיברתי עליו עכשיו. יש לי ספרייה שנקראת סים אבנט, שברגע שמשתמשים בה כבר מראש הפוטרן, הוא פוטרן שעובד לפי איבנטים. אז מה יש לי? יש לי את ה-Entity Generator שאנחנו מייצרים את האישות שאנחנו עובדים איתה. יש לי אפשרות להשתמש בריסורס פול, כמו שאמרתי, אם יש לכם תקלה, אתם רוצים עכשיו, יש לכם אנשי תחזוקה, שהם יכולים להיות הצוואר בקבוק, יש לכם ארבעה אנשי תחזוקה, ברגע שאתם משתמשים באדם, באיש תחזוקה, אז אתם בעצם עושים לו ריסורס אקוויירד, ברגע שהוא סיים את הפעולה, אז הוא בריליס, כמובן אפשר להשתמש בדבר הזה, יש לכם עכשיו ככה וככה CPU'ים, בואו נראה איך אנחנו מחלקים את העבודה בין המערכות השונות, אפשר להשתמש בזה באותה נשימה. יש לכם אפשרות להוסיף קוד מטלאב כחלק מהמודל שלכם, כחלק מהלוגיקה, state flow, שזה בעצם מובנה.
יש לכם את ההיט קרוסינג שנותן לכם, אנחנו עוד מעט נראה את זה במודל, שהוא בעצם נותן לכם אפשרות לוגית בין סימולינק או מטלאב והסים אבנט, איך בעצם לייצר איבנטים שהם תלויים במערכת לפי מישור הזמן שלכם, למישור הרציף. אם מבחינתכם עכשיו רכב התחמם יתר על, המנוע התחמם יתר על המידה, זה אומר שעכשיו הוא יוצר תקלה. אז יש כמובן אפשר לייצג את זה, ועם ה-Message Receive ו-Message Send, זה בעצם הממשקים בין ה-Simulink ל-Sim-Event כחלק מהעולם. יש פה עוד בלוקים מסוימים שאני לא ארחיב עליהם, Simulink Function שאנחנו כן נשתמש בו, בואו נראה קצת איך זה בא לידי ביטוי. אז אני אשתמש במודל הזה. אז מה אנחנו רואים פה? יש לי פה את הישות של נקראת vehicle out, כלומר שנכנסנו לתוך המסך. במקרה הזה הכנסנו את ה-vehicle כל 6 שניות פלוס 2 בצורה רנדומלית. אני יכול להכניס את זה בתור event based, כלומר משהו אחד גורר פעולה של משהו שני. אני יכול להכניס את זה בתור signal port, כלומר לוגיקה חיצונית תייצר לי event, כמו שדיברתי, ובתור matlab action, אני רוצה עכשיו לרשום פה סקריפט מטלבי כדי לייצר ישות בצורה סקריפטית, או בצורה להכניס פאטרן מסוים, אני אכניס פה איזה random number עם התפלגות גאוסיאנית. בסדר? אפשר להכניס פה פרמטרים, סטיית תקן, וקיבלתם בעצם את אותו משתנה X, ולהגדיר אחר כך את DT שווה ל-X. בעצם מייצג לכם את המערכת בצורה מהירה. למה אני בעצם מראה לכם את הנושא הזה? כדי שתבינו שהמודל מלכתחילה בנוי בשביל העבודה הזו, בשביל למדל רנדומליות, כדי להריץ ריצות, בשביל למצוא אופטימיזציה למערכות. לכן אני כבר מראש נותן לכם את האופציות הבסיסיות הללו. לכל ישות יש לה בעצם את הפרמטרים שהיא מכילה. היא יכולה להיות בתור סטרקט, בתור בס, בתור אנונימוס שזה מקומי, וכמובן יש לנו אפשרות לייצר פה בכל אקשן על כל איבנט. עכשיו המסעית הגיעה לנמל, צריך לפרוק את כל הסמארטפונים. אז כאשר, והדוגמה יותר טובה היא תהיה פה על הסרבר, אם אני אעשה פה שנייה דאבל קליק, באיבנט אקשן, כאשר המסעית נכנסת לנמל, אני רוצה שהיא תבצע פעולות מסוימות, כאשר המסעית מסיימת את הפריקה, אז מבחינתי יש לו פעולות אחרות שהוא מבצע, כמו, לא יודע, תופס על שילוח תקין. במקרה שלנו, בדוגמה שלנו, אנחנו כרגע ניהלנו תחת אותו סרבר, אנחנו מנהלים בעצם את הממשק בין הסים אבנט לסימולינק, אנחנו נשלח בעצם את אותם אישויות, את אותם רכבים, אל עולם הסימולינק, אנחנו נייצר להם ID, בעצם אנחנו נריץ פה איזה מערך, נעבוד עם מערך שנריץ אותו, ונשלח אותו לחיות עכשיו בעולם הרציף, בעולם הסימולינק, כדי למדל את ההתנהגות. אוקיי? כמובן אפשר להשאיר פה בכל אחד מהסרבר, בכמה עצמים הוא מסוגל לטפל בו זמנית. עכשיו אם יש לי המון הודעות שאני רוצה להעביר ואני יודע שהקפסיטי שלי לא יכול להיות מעל 10, אפשר להגביל אותו, וכמובן את הזמן עבודה שלו, האם ההודעה היא קצרה, ההודעה היא ארוכה, אפשר לעשות את זה בתור MATLAB, שיגדיר לו בעצם כמה זמן פעולה לוקחת לכל ישות שנכנסת. אפשר לתת פה preemptions, כלומר למי שיש לו קדימות בדחיפות, בצורך, למי שגורם לנו את הבטלנקט, כדי שהיא מומש לפני, ובסופו של דבר, אחת המטרות הן להוציא פעולות סטטיסטיות, שמתבצעות באופן אוטומטי עבורכם על הבלוקים. כמה זמן כל ישות מחכה פה, כמה ישויות עברו, כמה ישויות יש ברגע נתון בכל אחד מהבלוקים, וכו' וכו'. דבר אחד, כדי שתוכלו לראות, כשיש לי ישות, אז אני יכול בסוף לבחור לאן להעביר אותה, במקרה הזה רציתי להעביר אותה לפי איזה נתיב היא נמצאת, ככה אני אוכל להוציא את זה, אני יכול תוציא את זה למקום הראשון שפנוי, אם יש לי כמה CPU'ים, אני רוצה עכשיו לשלוח הודעות, הראשון שיש לו מספיק
מספיק מקום לקבל, אז בעצם יקבל ויוכל לשלוח את ההודעה, ראונד רובין, בשביל לבוא לעשות שלא יהיה לנו בצורה סקוונציאלית ישירה, לבדוק תופעות וכדומה. אז הדברים האלה כבר כמובן מאושים עבורכם. מה שאתם רואים פה את הקווים זה בעצם פונקציות סימולינק שמימשתי בפנים. אז איך בעצם אני מבצע? הרי אמרנו שברגע שהישות נוצרת היא נכנסת לנו לגרף, היא נכנסת על ידי הפונקציות הללו, וברגע שהיא יוצאת מהגרף אז בעצם אני רוצה להוציא את הישות הזו לשחרר אותה לעולם. אז איך מימשו את זה פה? את הישות הזו מימשו פה. במידה והערך של האישות בציר ה-X גדול מ-300, שזה היה הציר ה-X שלנו, אם אתם זוכרים את הסרטון של המכוניות, במידה והוא יוצא, אז אני מייצר לי בעצם איבנט, שהאיבנט הזה, מה שהוא אומר, תפעיל את הפונקציה הזו של הרליס, ותסגור לי פה בעצם את הגייט הזה, כדי תשחרר את ההודעה, באותו ID מסוים, תשחרר אותו מהסרבר כדי שייצא והוא סיים את הפעולה שלו בעולם הזה. אז אני אחזור עכשיו למצגת, ככה ניתן לכם, זרקתי הרבה דברים, בואו נדקדק מה המטרה בפועל. אחד, יש לכם מנוע שהוא לפי discrete event, מה שהוא אומר שהוא חוסר לכם המון המון זמן ריצה. אם יש לכם עכשיו צורך לייצר ישויות, אתם לא צריכים לדגום אותו בזמן ריצה מאוד מהיר, שככה הוא פועל בעצם לחישוב הפעולות המתמטיות. הוא בעצם עובד לפי איבנטים ונותן לו טריגר בעצם לבצע את זה בצורה הזו. הדבר הזה יכול לחסוך המון המון זמן, בדוק מלקוחות. ה-predefined block library זה כל הבלוקים שהראיתי לכם, כי שוב פעם, בדרך כלל מי שמשתמש ומי שצריך את הייצוג המודלים הללו, זה על אותו שטנץ, על אותו סגנון, ולכן MathWorks כבר מימשו את זה עבורכם בבלוקים הללו. כמובן, הכל אפשרי בשילוב עם MATLAB כחלק בקוד MATLAB מובנה, יש לכם סטטיסטיקות שאתם יכולים להוציא, וכמו שראיתם בבחינת ויזואליזציה, אז יש לכם ויזואליזציה של סטטיסטיקות, ויזואליזציה של כל ישות איפה היא נמצאת, מה מצבה, אני אראה לכם עוד דרך של דיבאגינג, יש לכם קלאס שאיתו אתם יכולים לייצר בקלות ויזואליזציה, כמו שראיתם את המכוניות שנוסעות, כחלק מהשימוש בכלי שנקרא Sim Event. נראה את זה בהמשך. אם תרצו לעשות Functional Flow Block Diagram, בשביל למצוא את סברי בקבוק, זה בהחלט אפשרי ובהחלט קל, יותר נוח מאשר להריץ סימולציה רציפה במישור הזמן בשביל למצוא את זה, בעצם תוכלו למדל תהליכים ברמה יותר גבוהה. תרצו לשלב state flow כחלק מהמודל, אז נתמך גם בעולם הסימולינק וגם בעולם הסים אבנט, אפשר לקבל בעצם את אותה הודעה, את אותו ישות לתוך ה-state flow, ואז בעצם לשייך אותה, ש-state flow, אם אתם לא מכירים, זה דיאגרמת מצבים, שאפשר בעצם לעבור ממצב א' למצב ב', עכשיו הגיעה בעצם הודעה, ההודעה תקינה או לא תקינה, לאן היא הולכת בפועל, אז זה כלי נוח לניהול. וכמו שראיתם, כל בלוק בתוך העולם הסים אבנט, אפשר לקודד אותו בעזרת המטלאב, את ההתנהגות שלו, איך הוא בעצם יגיב ומה הוא יעשה. אז לפני שאני מגיע לטול ריוויו ככה לסיכום, אני רוצה להראות לכם את הסים אבנט דיבאגר, סליחה, הסים אבנט דיבאגר זה כלי שאחד מכלי הדיבאגינג שקיימים בעולם הסים אבנט, שכרגע אני אריץ אותו מקומית, זה לא משנה, הוא בעצם מאפשר לכם לרוץ בין איבנט לאיבנט. כמובן שדיבאגינג, נשים לו איזה פאוז, אוקיי. אז מה אנחנו יכולים לראות? ברגע שאתם נמצאים עכשיו על איבנט מסוים, אתם יכולים לראות מה עוד קיים במערכת. כרגע יש לי entity אחד שנמצא בתוך הסרבר, שני entities, שני ID'ים שנמצאים לכל אחד פריוריטי של 300, מיקומים, כל מה שהכנסתי להם בישויות בהתחלה. אם אני רוצה עכשיו
לבוא ובעצם להתקדם צעד צעד, לראות מה קורה, האם הוא נכנס לי, האם הוא הגיע בזמן, האם הוא נוצר כשאני מצפה, האם הוא הולך ליעד שאני מצפה. אז כמובן הכלי הזה מאפשר לכם לראות מה קורה. שימו לב שגם אם עכשיו צעד זמן הבא שלו זה ב-5.9 שניות, בפועל מה שיקרה, הוא יבוא ואז הוא יראה, לא, יש לי עוד פעולה שאני מייצר עכשיו ב-4.09. זה לא אומר שבהכרח זה השלב הבא, כי ברגע שהוא מסיים את השלב הזה, למחס ל-entity core, אז הוא נכנס, מגיע לשם, אבל הוא בודק רגע מה קורה איתי עכשיו, אוקיי, אז עכשיו בוא, השלב הבא הזה, בוא נראה, entity מספר 6, עובר לתוך הסאב-סיסטם שלנו, שנמצא פה למטה, ועם פריוריטי של 20, הוא קיבל פריוריטי גבוה בעצם להשתלבות. ואפשר מפה להמשיך הלאה, לראות את חלק מהכלי של הדיבאגינג, זה כדי שתראו מה הם אותם יכולות. אוקיי. אז מה יש לנו? אז הכלי הזה הוא ככה, מה שהיה עכשיו זה היה מאוד קצר על קצה המזלג, הראיתי לכם מערכת היברידית, יש המון שמשתמשים במערכת הזו לא בשביל לעשות אותה היברידית, יש לעשות אותה נטו בשביל discrete event. היתרון, אחד היתרונות המשמעותיים זה המנוע הזה, אתם לא צריכים לייצר אותו בעצמכם, או לצורך העניין לקודד איזה מטלאב שאף אחד לא יודע מה, לא מצליח לעקוב, להבין איפה אתם נמצאים, באיזה עולם, באיזה סטייט אתם. אז הכלי הזה בעצם יש לו את המנוע הזה שמיוצר עבורכם. כמובן, כחלק מהכלי הזה יש לו את בעצם את כל הבלוקים שכבר מומשו בשביל הדברים היותר רלוונטיים לעולם הזה, בין אם זה תורות, בין אם זה חלוקה של מקומות, אם זה תקלות, ריסורס וכדומה. ראינו שאפשר לעשות ויזואליזיישן ודיבאגינג, ממשק עם סימולינק ומטלאב באופן אינרטי, בצורה יחסית פשוטה. אז אם אני אסכם את זה, הסים אבנט הוא כלי למי מי שמעוניין לבצע מערכות שעובדות בצורה של איבנטים, בצורה דיסקרטית, ושכיום אני מניח שאם אתם פה אז אתם כן מבצעים את זה, אתם יש לכם את הבעיות בין אם זה סימולציה מאוד איטית, בין אם זה קושי לנהל עכשיו את המודל הזה, איך הוא בעצם מתנהג, ומיותר לציין שברגע שהסקריפט שאתם רשמתם בשביל לייצר את זה עובר לבן אדם שלישי, קשה לו מאוד לעקוב ולהבין מה קורה שם, הכל בגלל הנושא של המימוש הפוטרן הזה שהוא עובד לפי איבנטים. המערכת הזו מיועדת לרוב בשביל supply chain, עם network traffic, אם אתם רוצים לראות failure, לצפות איך המערכת מגיבה, הדברים הללו הם בעיקר המוקדי העניין של הכלי, ובסוף כל מה שאמרתי הכל טוב ויפה, עושים את זה בשביל אופטימיזציות. מה זה אומר? האם יש לכם עכשיו צווארי בוק? האם אתם רוצים להריץ מונטה קרלו? בשביל לראות כל מיני בעולם רנדומלי איך המערכת מתנהגת בשביל להגיע לאופטימיזציה. אז כמו שאמרתי, המימוש שמיועד לעבודה כזו בעצם יחסוך לכם את המימוש עצמו מלכתחילה, שהוא לא בהכרח פשוט אם הוא רוצה להיות יעיל, וכמובן בצורה מאוד יעילה. אז האם יש שאלות? אני מקווה שאתם נהנתם. שאלה פה שאלה, האם אפשר לשלב את זה כחלק מקוד C כשיש לכם, שאתם רוצים לשלב אותו במערכת? אז אפשרי לשלב את זה, הוא ישולב כחלק מעולם הסימולינק או עולם המטלאב, כי בסופו של דבר זה העולם שכרגע מתממשק, והכלי הזה היום לא נתמך ליצירת קוד אוטומטי, אני יודע שזה ברודמאפ של MathWorks, אז זה בנושא של השילוב קוד. אוקיי,
אז אין עוד שאלות. מקווה שנהנתם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים ליצור קשר. רגע. אוקיי. אז שיהיה יום טוב ושבוע טוב.